אין שם אזרח אחד תמים. אין שם, זה לא קיים. People very good, very kind to me. Food good and the kindness and everything. אם הייתי מעמיד את המצלמה שם והיית אומרת באמת מה שאת מרגישה. רוצה לנבל את הפה. אבל התחיל לגעת בי בחלק העליון של הגוף. ואני עם היד מחזיקה אותה. כולי דם. והתחלתי לצרוח. היה איזה פעם אחת שהילד שלו הקטן, היה ילד קטן בן 10, בגיל של אחותי. נכנס לחדר עם שקית ממתקים, הביא לו, בא אליי, פתח את השקית, סגר והלך. כאילו זה כאילו על הרוע, כמה רע. מיה מבינה שבשביל לשרוד היא צריכה להעמיד פנים. הייתה פעם אחת שהוא התחרפן, כאילו, התחיל לפקוט, לקח את הקלצ'ניקוב שלו וזה, הייתי בטוחה שהוא עוד שנייה דופק לי כדור בראש. ובאתי אליו, התיישבתי כזה ושאלתי אותו, מה קרה כזה? למה אתה בוכה? אז הוא אמר לי ששני חברים שלו מתו מהפצצות של ישראל. עכשיו, אני בלב שלי מבסוטה, רצח. אתה יודע, אני עושה כזה ככה. משחק את המשחק, אתה יודע. כאילו שאת מנחמת אותו. כן, כאילו שכואב לי. כאילו אני כואבת את כאבו. לא פחדתי לרגע מהפצצות. ועשה לי טוב. אמרתי, יש פה משהו, כאילו... כאילו לא שכחו אותי, יש שם... לא שכחו אותי. ואז באמת פתאום איזה יום אחד היה שקט מוחלט. ואמרתי לעצמי, קורה משהו. היא שוחררה בפעימה האחרונה, והרגע הזה שבו היא נפרדת מהחטופים שנשארו בעזה, לא עוזב אותה. קמים, מחבקים אותי, אומרים ביי. מיה, בבקשה, תעשי בלגן, שלא ישכחו אותנו. ואני כאילו מתנצלת על זה שאני יוצאת. סליחה, אתם תצאו, אני מבטיחה, אתם תצאו.